שלום לכולם. אנחנו היום בתרגילי הרחבה וצמצום שברים. תודה שהצטרפתם אליי. אני מבטיחה לכם שאם תקשיבו לסרטונים האלה, אתם בסוף תדעו את הנושא על בוריו, וממש תהנו ממנו. אז בואו נתחיל. השלים ומונים או מכנים חסרים. אז כאן יש לנו 4 חמישיות. שווה ל-12 חלקי מה. איך אני חושבת על זה? אני רוצה לדעת מה הקשר, אם אני רואה כאן 4, כן? וכאן 12, אני רוצה לדעת מה הקשר, איך הגיעו מ-4 ל-12. אז אני רואה שהכפילו את זה, את ה-4 ב-3 וקיבלו 12. אז אותו דבר אני צריכה לעשות גם עם ה-5. אם אני אכפיל את ה-5 ב-3, מה אני אקבל כאן? מי יודע להגיד לי? נכון, 15. יפה. ועכשיו נחזור לצבע שלנו. אני רואה 3/4 שווה למשהו חלקי 20. אז אני רוצה לדעת במה הכפילו את ה-4 כדי להגיע ל-20. אז אני יודעת ש-4 כפול מה? מי יודע? 5, נכון. זה שווה ל-20, ולכן גם את המונה אני אצטרך להכפיל באותו מספר כדי שהשבר שלי לא ישתנה. הוא יהיה אותו שבר, אבל יותר מורחב. אז כמה זה 3 כפול 5? נכון. רגע, אני אקח את הצבע, 15. יפה. גם פה קיבלנו 15, גם כאן 15. נחמד. ועכשיו, אני אקח צבע שונה. מ-8, איך הגעתי ל-1? איך? אני... כנראה לקחתי את ה-8 הזה וחילקתי אותו גם ב-8. אם אני מחלק את 8 ב-8, אני מקבל את 1. אז באותה מידה אני אקח 24, אני אחלק 24 ב-8, ומה אני אקבל? מי יודע כמה זה 24 לחלק ל-8? נכון, 3. אז אני אקבל שליש. עכשיו, אותו דבר אני אעשה כאן. איך הגיעו מ-24 ל-6? 24 לחלק ל-4 שווה ל-6. אז גם את ה-20 האלה אני אצטרך את המונה, את ה-20 שבמונה אני אצטרך לחלק ל-4. 20 לחלק ל-4, כמה זה? 5, נכון? צדקתם. נכון שזה לא קשה? אז בואו נמשיך הלאה. נוריד את זה, נעבור לשאלה הבאה. הנה, יש לנו עוד תרגילים. צמצמו את השברים הבאים. כאן יש צמצום, ובואו נראה איך אנחנו מצמצמים. אז יש לי 24 לחלק ל-36. אני יודעת שאם אני אקח את ה-24 האלה, ואני אחלק אותם ל-2, וגם את ה-36 אני יכולה לחלק ל-2, למה אני יכולה לחלק אותם ל-2? מי יודע? נכון? כי הם מספרים זוגיים. 24 לחלק ל-2 זה 12, 36 לחלק ל-2 זה 18, ואני רואה שעדיין אני יכולה לחלק. אז זה עדיין מספר, אני יכולה לצמצם. במה? בואו נצמצם שוב ב-2. אני מצמצמת ב-2, 12 לחלק ל-2, אני יודעת שזה 6, 18 לחלק ל-2, אני יודעת שזה 9, ועכשיו אני רואה ש... המכנה המשותף שלהם זה 3, אז אני אצמצם את 6 ב-3, ואני אצמצם את 9 ב-3, ואני אקבל 2/3. וזאת התשובה שלי. תראו, כשאני רואה 24 חלקי 36, אני גם יכולה לצמצם את זה מיד ב-12. כן? נכון? כי 12 כפול 2 זה 24, ו-12 כפול 3 זה 36. אז גם אני מקבלת 2/3. וכאן הראיתי לכם את הדרך הארוכה יותר. קודם ב-2, אחר כך שוב ב-2, ואחר כך ב-3. יש אפשרות לעשות את זה, למי שיודע, כבר לחלק, לצמצם ב-12. ואותו דבר נעשה עם 32 ו-40. אז קודם כל, אני אלך בדרך הארוכה, ואחר כך אני אראה לכם דרך יותר קצרה. ה-32, נחלק אותה
בשתיים את המונה וגם את המכנה, ואנחנו נקבל 32 לחלק ל-2 זה 16, 40 לחלק ל-2 זה 20. נחלק עכשיו את 16 ל-2 וגם את 22. איך אני יודעת שהם מתחלקים ב-2? כי הם מספרים זוגיים. ה-16 לחלק ל-2 זה 8, 20 לחלק ל-2 זה 10. ועדיין יש לי מספרים זוגיים, אז אני יכולה גם אותם לחלק ל-2, לצמצם ב-2, זאת אומרת לחלק כל אחד מהם ב-2, 8 לחלק ל-2 זה 4, ו-10 לחלק ל-2 זה 5. באותה מידה, יכולתי לעשות את זה בדרך יותר קצרה. אני רואה ש-32 ו-40 יש להם איזה מכנה משותף, כי 40 זה 8 פעמים, מה? 5. ו-32 זה 8 פעמים 4. נכון? אז אני יכולה להגיע לכך שזה גם שווה ל-4 חמישיות איך. אם אני מחלקת, אני אקח צבע שונה וזה יותר ברור, אם אני מחלקת את 32 ב-8, אני מחלקת גם את 40 ב-8, אני מיד מקבלת 4 חמישיות. שימו לב. 32 לחלק ל-8 זה 4, 40 לחלק ל-8 זה 5. 4 חמישיות. זו אותה תוצאה שקיבלתי קודם בדרך יותר ארוכה. אז יש לכם אפשרות לצמצם או בדרך ארוכה או בדרך קצרה. לאט לאט תלמדו לצמצם בדרך קצרה ולהתראות בשיעור הבא.